אז מי הקפטן? אני עקבתי אחריך הרבה מבחנים, ואתה שחקן שחקן. לא סתם דיברו עליך. זה ככה שזה אתה. או דידי, שנתן ביצועים שלא רואים כל יום. סחטן דידי, לא ידעתי את זה עליך. אוקיי, אז זה אחד משניכם. תנו לי כמה אימונים להחליט. יאללה, כולם למגרש, קדימה. קדימה, קדימה. בריצה. אחי, תן לי בנור להיות הקפטן. זה כל החיים שלו. מי שהכי טוב הוא הקפטן. חוץ מזה, זה לא אני מחליט. זה המאמן. טוב. תחליט אם אתה רוצה להיות קפטן או שתהיה חבר.